דודו, חיים שלי, מה קורה? הפרה עליך, אני ממהר, מצאתי תוכנית, שותפים פצצה. כל 60 שניות אני בונה אתר. לא להפריע לי. אני הולך להיות מיליונר, עמה. היי, חמסה, אני הולך להיות מיליונר, אני דודו צוקרברג הבא, כמו הפייסבוק המיליונר. אני הולך להיות עשיר, מגיע לי. הופה. תיק. הבא בתור מותק, למה הוא ביק? אוי, סליחה, מרוב לחץ של לקוחות. אוקיי. יבוא, בבקשה. יאללה, נונסטופ, לא סטופ, אני מלא בעבודה. היי, כפרה, מה נשמע? שבי, נשמה. נונסטופ, בסדר, נשמה, אין לי הרבה זמן. אני צריכה שתבנה? מוכן. מה מוכן? מניתי לאתר. אצלי הכל נונסטופ ב-60 שניות. ביי. באמת? מוכן, כן. נונסטופ עסקים, כפרה עלייך. ב-60 שניות אני בונה אתר. נעים מאוד, צוקרמן. דודו. הבא בתור. לא, אתה רציני כאילו? הבא בתור. נונסטופ. הבא בתור, קדימה, כנס, כנס כפרה. כן, נשמה. האתר 60 שניות. אצלי הכל נונסטופ. משוחרר. תודה רבה. גם האתר שלך נבנה ב-60 שניות. זה נקרא נונסטופ. הבא בתור, בבקשה. מים שלי, מים שלי. קחי את העסק שלך, חכה, אחד אחד. זה שאלה חופי. אני גם. איזה לחץ, איפה המזכירה שלי, צוקרמן? תודה רבה. תביא לי הקבלות, קחי גם את הקבלות. הכל נונסטופ ב-60 שניות. ביי. זה מרוב לחץ, גם היא התחילה לדבר. קחי קבלה, ינחסית. צוקרמן הישראלי, דודו כהן מאפולה, ברוך השם, קבלות, הכל ב-60 שניות, חמסה.